היי כולם, מה שלומכם? מה העניינים? אני אמיר טל. רציתי לחלוק איתכם את שיטת העבודה שהשתמשתי כדי לייצר את הסרטון שאנחנו רואים תוך כדי. SGS בונה בעיקר באזור המרכז, בתל אביב. רציתי לעשות מקומות בתל אביב שכל אחד מכיר, בשנייה יכול לזהות אותם, ולהכניס אותם לתוך העולם הזה של הלגו. האתגר היה לייצר את המבנים האלה, את המקומות האלה, בצורה מאוד מאוד מדויקת אחד לאחד, כדי שמי שיראה את זה בשנייה אחת יבין מה זה המקום הזה. הסרטון הזה הוא סרטון שני בשפה הזו של הלגו, היה כבר סרטון קודם של בית קוגנייט בהרצליה. בשביל לייצר את האפקט של בניין שנבנה מלגו, השתמשתי בריל טיים של קריאה, אפשר אולי לעשות על זה הדרכה נפרדת. וכשניגשתי לייצר בעצם את הסרטון הזה, אז כבר הייתה לי שיטת עבודה מוכנה. אבל כשבאתי ליישם את שיטת העבודה הזו, ראיתי אחרי כמה וכמה ניסיונות שזה פשוט, זה לא מספיק מדויק. זה לא נראה מספיק טוב וזה לא מספיק נאמן למקור. אז נכנסתי ל-GPT והתחלתי לשחק איתו. נתתי לו המון רפרנסים של המקום שאני רוצה לייצר, והוא הצליח להגיע לתוצאות די מדויקות, אבל זה גם לא היה נראה מספיק טוב. אני לתומי חשבתי ש-GPT עובד עם סורה. מסתבר שהוא עובד עם דלי. הוא לא מסוגל לעבוד עם סורה, גם אם אנחנו נבקש ממנו, תייצר את זה בסורה, אין לו גישה, לפי מה שהוא אומר, לסורה עצמה. כדי להשתמש בזה ולעקוף את זה, פשוט ביקשתי מ-GPT שיכין לי פרומפט עבור סורה, הדגשתי שזה עבור סורה, הדגשתי אגב גם שמדובר בסטילס ולא בווידאו, כי הנטייה הראשונה שלו זה לעשות וידאו, ואז בעצם את הפרומפט הזנתי בסורה, את התוצרים מסורה צילמתי מסך, העליתי ל-GPT, והסברתי לו מה אני רוצה לתקן, נתן לי פרומפט מתוקן, וכן הלאה והלאה. וכך בעצם עבד התהליך, הלוך ושוב ביניהם. עכשיו צריך לומר, זה היה לא מעט פעמים, זאת אומרת, זו לא שיטה מהירה, זה לא פתרון קסם. זה כן פתרון שמאפשר מאוד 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 לדייק. כשהוא לא דייק, אז מה שעשיתי פשוט הוספתי לו עוד ועוד רפרנסים, מאוד דייקתי אותו לגבי מה אני מחפש שיהיה, מבחינת זווית הצילום, מבחינת סגנון האומנותי שרציתי להביא. ושוב אני אומר, לא תמיד הוא דייק, אבל כן אפשר להגיע לתוצאות ברמה מאוד מאוד גבוהה. תודה רבה שצפיתם בהדרכה. אם יש לכם שאלות לגבי הסרט הזה, לגבי סרטים, דברים אחרים שאתם רואים בערוץ, מוזמנים לכתוב לי בתגובות ואני אשמח לענות. תודה רבה.